צה"ל של שנת 2018 כולל טייסות, חובלות, לוחמות קרקל ומג"ב. למעשה, כיום 85% מהתפקידים בצה"ל פתוחים לנשים. ועדיין, הרחבת שירות הנשים בשנים האחרונות יצרה חיכוך בין הצבא לגופים אזרחיים. חלק מהציבור הדתי התנגד לכך בתוקף. הם טוענים ששילוב נשים ביחידות לוחמות פוגע ביכולת של החיילים הדתיים לשמור את ההלכה שאליה הם מחויבים, וגם במבצעיות של צה"ל. מנגד, ארגוני האנשים טוענים שפקודת השירות המשותף החדשה שמה דגש מוגזם על הפרדה וצניעות. בלי ששמנו לב, משרד הרמטכ"ל הפך למוקד התלונות של רבנים וארגוני נשים שמצידם מקבלים פניות מחיילים וחיילות בשטח. את מיקור החוץ הזה חייבים להפסיק. טיפול בתלונות החיילים צריך להתבצע דרך הגופים המוסמכים בצה"ל. הרבנות הצבאית חייבת להפוך לחוד החנית בכל הקשור לסוגיות הלכתיות הנוגעות לשירות הצבאי, כך שתוכל לתת מענה הולם לצורכי החיילים הדתיים, שלא יצטרכו לרוץ בכל סוגיה על רבניהם שבאזרחות. היא נדרשת גם להחליט על סטנדרט הלכתי, ומי שלא יכול לעמוד בו יצטרך לשרת במסלולים ייחודיים, כמו החרדים. במקביל, יחידת הייעוץ לענייני מגדר צריכה להיות סמכות הפיקוח העליונה על השילוב הראוי, באוזן קשבת לחיילות בשטח, ולספק הדרכות בנושא לכלל הדרגים בצה"ל. פתיחת יחידות לשירות נשים היא צעד מבורך. כעת צריך להבטיח שתתבצע בצורה המאוזנת, המכבדת והשוויונית ביותר.